יש לי שני ילדים. יונתן הוא הבכור, הוא בן 11 והוא עולה לכיתה ו'. הוא נורא אוהב מחשבים, אז הוא כל הזמן מחפש אתרים עם כל מיני כתבות ומה הגאדג'טים הכי לוהטים בשוק. ונדב הוא הצעיר, בן 4.5, עולה לגן חובה. אנחנו יושבים איתו בדרך כלל, אנחנו פותחים לו אתר מסוים, וזה בדרך כלל משחקים, סרטונים קצת ביוטיוב, כל סרטים מצוירים. איך שהם מגלים עולמות חדשים, זה דבר שתמיד מרתק אותי, במיוחד אצל יונתן. כלומר, למשל, האהבה שלו למכוניות מרוץ, אני חושב שחלק גדול מהיכולת לפתח את האהבה הזאת, זה בגלל שהוא פתוח לכל העולם דרך האינטרנט. אני חושב שאינטרנט הוא כמו חלק מהעולם האמיתי, זאת אומרת, כמו שמטריד אותי כשיונתן או נדב מסתובבים בחוץ, או שהם יהיו בטוחים, שהם יחצו את הכביש כמו שצריך, שהם יגיעו לבית ספר, שיהיו עם חברים, שיהיה להם כיף ונחמד, אז גם אני רוצה שהחוויה שלהם באינטרנט תהיה אותו דבר. דבר אחד שאנחנו עשינו, שמנו את המחשב במקום פומבי, שאנחנו יכולים להסתובב סביבו, אין מחשבים בחדרים של הילדים. דבר שני, אנחנו הפעלנו את גלישה בטוחה בגוגל, גם בגוגל עצמו וגם מצב בטיחות ביוטיוב. אנחנו גם משתדלים להגביל את שעות המחשב. כן, אנחנו משתדלים לייצר להם תמהיל של דברים שהם עושים. אז יונתן הגדול הוא גם בחוג כדורסל והוא גם מתופף על תופים, ונדב גם הרבה עם חברים בחוץ, ובריכה וכל הדברים האלה. ואינטרנט זה חלק מהחוויה, כמו שרואים טלוויזיה וקוראים ספרים, אז גם נמצאים באינטרנט. קודם כל, אני חושב שצריך לקחת אחריות. כמו שבעולם הפיזיים אחראים על הילדים שלהם, ככה גם בעולם הדיגיטלי. לכן אנחנו גם מחנכים שצריך לדבר על האינטרנט וצריך לחשוב על הסכנות שבאינטרנט, כמו גם על היתרונות שבאינטרנט.